ערב טוב לכולם. חודש טוב. לא להאמין, לא להאמין, איזה יופי, טוב לראות לך צדיק. התגעגע, טוב להודות לשם ולזמר לשמחה עליון. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם. זמר לשמחה עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. יאיר אשר, מה שלומך צדיק? המון זמן לא ראינו אותך, ממש. שבוע שעבר לא הייתי לצערנו הרב, התקשרתי לרב מז'אן, לרב שמעון, להגיד לו, אני תכננתי להגיע. תכננתי, לקחתי את החומר, נסעתי בעזרת השם לאשדוד, לשמחת ירוסין של הבת של גיסי. מזל טוב, מזל טוב, וסימן טוב, מימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, וסימן טוב, למשחת רוזנטל באשדוד. והתכנון היה שאני בא, אני אומר מזל טוב, ואני חוזר בשמונה וחוזר לשיעור. וזה התעכב, ועוד לא הגיעו האורחים, ולא זה, ולא, ובסוף התקשרתי לרב שמעון, אמרתי לו, תגיד לציבור, לא תוכנן, אילוץ, מה לעשות? אז ברוך השם, עכשיו אני רואה אתכם, וזו זכות גדולה לראות אתכם, לראות אותך, את יאיר, יאיר, המון זמן ראיתי אותך, יאיר, כי, יאיר אשר, ודאי, יאיר אשר, יאיר אשר, בעזרת השם, בנוח קיש, אנחנו מפלים עליך, חכה. דוד מלכה. רגע, נזכיר את הכל בעזרת השם, דוד מלכה בעזרת השם, השם ישמור אתכם. רבותיי, אחים יקרים, אנגלושים, בנים של מקום, שיהיה לי הצלחה, ישועה ותשובה ופרנסה ובריאות וכל משעות ליבות. תודה מתוק פה נשמה, תודה, תבוא לך ברכה נשמה. עזרת השם, ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עמחי, עמחי, ישועות בעזרת השם, מאירות, מקיפות, מחזקות, מרננות, כל מה שניתן. אז לאורלי בצימי, לאורלי אורה בתחנה, למיכאל בן אורלי אורה, יאיר קיש נוח, יאיר אשר נוח קיש, דבורה תהילה בת מרגלית, טוב, ודאי, הכל רשום, הכל, לא לפספס אף אחד בעזרת השם, דבורה תהילה בת מרגלית, דניאל בן דנה, אספני הילד בת רוזה, השם ייתן לך כליבך הרחב והפתוח לרצון השם יתברך, חגולי בן ויקטוריה, סמדר בת שושנה, גילי בת סמדר, שיפר בת סמדר לזרע שקיימה, גילה בת סימי, מורדכי בן ברטה, מורי בן אביבה, ברוך בן מלכה, אורית בת ברטה, רויטל פנינה ברכה בת חנה, יוסף יוסי בן רחל חסיה, שרה רבקה בת עדנה איילה, ציפורה בת אסתר, שבעזרת השם יהיו זיווגים מתאימים בקרוב לכולם, מזל טוב, פורטונה בת רוחמה, רמוד גם כן, שהשם יפתח לך וייתן לך, ויציל לך מכל הלחץ שיש, ויפתח לך אוקיינוס כמו ליבך הטוב בעזרת השם, רות בת חנה, משה דניאל בן יוכבד, יהודה בן יוכבד, תמר בן מיטל בת אורלי, נתנאל יהודה בן אורלי, חיים אושרי בן שרה, איסלן. בעזרת השם. שלמה בן דניס, בעזרת השם. ראובן אלבז בן תהילה בן נזתן. דוד בן זוהר בעזרת השם, השם ישמור, דוד השם, דוד מלך ישראל, חי חי, שרה בת מזל בעזרת השם, השם, השם רפואה שלמה בעזרת השם, ולזיווג הגון, לזיווג הגון בקרוב בעזרת השם, לבת אל, יוכבד בת סימי, זוהר בת טליה, בת אל חנה בת אורלי, וישלם בת אבתם, וזוהר בת גילה, ומוריה בת רבקה, ועדינה בת בתה, מירב בת אליזה, חגית בת רבקה, איתמר בן גילה, תודה, שר כוח, עזריאל שלום בן לאה, יהושע בן דליה, רבקה בת אבב, רגע, איתמר בן גילה, מלכה בת דנטלה, נורית, יצחק בן איזה, אליזה, שני בת עשר,
אני בכוונה מקריא את זה, כי זה ראש חודש, וחשוב לי שהשמות האלה יאמרו. הזכרתי אותם לפני, בשבוע שעבר, ביום חמישי, אצל יונתן בן יוזיאל שהייתי שם, ואצל תכוני המגל, ואצל רשבי, את כל מה שאני קורא פה, כולל כל המשתתפים פה בשיעור, כולל כל הצופים, וכולל כל עם ישראל. בעזרת השם, שמחה בת יעל, יונתן בן יעל, ישי בן יעל, ינון בן רויטל, פנינה ברכה, חיים דוד בן רויטל, פנינה, בן ציון רויטל, פנינה ברכה, ברוך בן מלכה, ציון בן יצחק, מיכאל בן יצחק, יוסי דוד בן גילה, מור בתנת, לרפואה שלמה עכשיו, אחרי הזיווג, ואנחנו מסיימים. בעזרת השם, לרפואת כל חיים המשתות, ביניהם, מאיר בן אסתר, אספניה אל בת רוזה, דוד בן רחל, ענת בדינה, שרה בת סביחה, אפרים בן יהודית, איתמר בן גילה, מזל טוב, פורטונה בת רוחמה רמוד, סוזן בת רות, אברהם בן לבן האפרת, עזרא אהרון בן אסתר, עדן בן נטלי, ויצחק בן אסתר, בעזרת השם. נדל בן דליה. רובן אלבז בן? תהילה. שם מזכה אותה בעזרת השם, שכל המתיקות שלו תהיה לעבודת השם, וכל הסוכר יעלה מגופו בעזרת השם. אמן. טוב, חבריי הצדיקים, השם ישמור אתכם. שבוע שעבר לא הייתי, נעשה בעזרת השם השלמות, ונדבר בעזרת השם בעד כוח התקופה מגלות לגאולה בעזרת השם. ובעזרת השם, השם יזכה אותנו להתחזק, לרצון השם יתברך. מה? באוקראינה, אתה רוצה, יאיר, אתה רוצה להגיד לך משהו? אני הפסקתי לשמוע. אני אומר לך. הייתי בהלוויה של רב חיים קניבסקי, היה לי כזה נגן כזה קטן, שהייתי לפעמים שומע בו חדשות, להתעדכן כדי שנתן הרצאות. הנה, שמעתי עכשיו שנכנסתי שהיה משהו בג'נין ויש חיילים שנפצעו, השם ישלח להם רפואה שלמה. זה לפני כמה ימים. לא ידעתי בכלל, עכשיו סיפר לי מישהו. לא ידעתי בכלל מזה. אז אני יודעת שיעור גם אלה רפואתם של החיילים. אבל אני, אצל חיים קניבסקי, היה לי אוזניות לשמוע מה קורה, שנראה אם נסגרו כבישים, שאני יודע איך ללכת ומה לעשות. בהמולה שהייתה שם בלחץ, נפל הנגן הזה, שיש בו שיעורי תורה וגם שירים, וקצת אני שומע חדשות, ונעלם לי. אמרתי למשפחה, מרגע זה לא שומע יותר חדשות. רב חיים קניבסקי, לקחתי את הנגן, העלה אותו איתו למעלה. נגמר הסיפור, לא שומע יותר חדשות, כבר שבועיים וחצי, אני ברוך השם אדם חדש. השם ישמור אתכם, אדם חדש. השם ברך אתכם. זה פשוט ברור לי שהוא לקח לי את הנגן. השם ישמור אתכם. לקח לי את הנגן ונגמר הסיפור, ותאמינו לי, אני יותר זך ונקי בימים האלה ממה ש... מה צריך לשמוע את הקול שלהם, את הזה שלהם, את ה... מה השם רחם ויציל. כן. הוא חושב שבתחילת השנה השמיני, הקדוש ברוך הוא מעביר את רוח הטומאה מן הארץ. וואי. על כל זה מסתיים אותה. אז יאללה, ברוך השם. אז אנחנו עשינו הכנה מקדמת. יש פה אורח יקר, צדיק מיוחד שבא לשיעור, הרב שמואל אבוד. זוכרים את החוברת הזו? דוד, איפה דוד? דוד ביקש חוברת כזו, הנה יש לו עכשיו חוברת אחת שאנחנו ניתן לו עוד מעט. החוברת הזו של אור הגאולה השלמה, הרב שמואל אבוד, שסיפרת לכם על החוברת, הקראנו קצת ממנה, הנה הוא נמצא פה בשיעור, השם ישמור אותו בחייו, יאריך ימיו ותפארתו, ואורך שנים שנות חיים בעזרת השם. אחים יקרים, נסעתי לצפון, לקחתי חבר'ה, בחורים נחמדים מויז'ניץ, מהישיבה בקירת ספר, מתוקים, בחורים נעימים, קצת נצאנו לצפון, בבחינת להראות להם את הארץ הקדושה, ארץ ישראל הקדושה, בבחינת... אוויר עדי ישראל מחכימה, מה רבו מעשיך השם, נסתכל על הכנרת, על הנופים, דבריה, הבאתי להם את הגמרא במגילה, דבריה שמה רקת, למה שמה רקת? שרקנים בה ממלאים מצוות כרימון, למה שמה דבריה? שירייתה טובה, היו בגנים ופרדסים, וגם דבריה שהיא בטבורו של ארץ ישראל, מה בטבורו? בצפון, אבל אל תשכחו שבפרשת מסעי, הצפון שלה נמצא בזיפרון שם למעלה, ליד גבול טורקיה, אז... בדבריה, בדיוק במרכז הארץ, טבורו של עולם. ועל זה הדרך, על הכנרת. כנרת זה גנסר. כינור. כינור, אז זהו, זה הכינור. תקחו מחצית,
חצי שקל, תפתחו, תסתכלו את הכינור, איך נראה בדיוק כמו הכינרת. זה לא כמו הכינור שאנחנו מכירים היום. בקיצור, מה אני אגיד לכם? נסענו, והיה נחמד ונעים. דיברתי להם על הירדן, ירדן שיורד מדן. ולא אבניאס, חצבני ודן, את כל הנערות האלה. עשינו טיול קצת ברמת הגולן. תודה, מתוק, השם, ברוך אותך, נשמה. קצת חם, אבל. לא נורא, אז אני אחלק את זה לשניים. הנה, יש פה קצת, נחלק את זה. תודה, תודה, מתוק. השם ישמור אותך. תודה, צדיק. השם ברוך אותך. בקיצור, צדיקים, איזה לב יש לכם, השם ישמור אותך, איזה לב. בקיצור, אני עשיתי יום לפני כן סיור חנה, כדי לרב שמעון מז'אן, אמר לי, אולי תבוא לשיעור, אמרתי, אני בצפון, צדיק, הלוואי ויכולתי. ביום רביעי, כי ביום ראשון לא הייתי. גמרתי את ההכנה של הסיור, אני מסתכל, אני רואה שיש שם איזה דיר של כבשים ורפתות. אמרתי, כשאנחנו נעשה איתם את הטיול, נראה להם קצת רפתות, דיר במגסה, במדקה, קצת סימנים, סימני טהרה וכדומה, זה ייתן להם קצת. אני מתקרב, פתאום שואג עליי אחד, מה אתה עושה פה? מה אתה נכנס לפה? אמרתי, סליחה, אתה צודק, לא נכנסתי, רק עמדתי בצד וגם שאלתי, יש פה מישהו, יש פה מישהו, יש פה מישהו? הוא אומר לי, מה אתה רוצה? אמרתי לו, אני לא רוצה שום דבר, אני רק רוצה לשאול אפשרות, מחר אני מביא לפה סיור נחמד עם בחורים מתוקים, אם אני יכול לבוא, להיכנס לפה שתי דקות, להסתכל על הדיר ככה, לספר להם קצת על במה דקה, במה גסה. חוצפן, פרזית, תלך מפה, אוכל חינם, רגע, שנייה, זה רק ההתחלה, שנייה, חכו, עוד לא התחלתי. פרזית, אוכל חינם. שנייה. תתבייש לך, מה אתה מגדל בחורים שיוכלו על חשבוני, אני אפרנס אתכם. אמרתי, אתה לא מפרנס, עד אז לא דיברתי, אתה לא מפרנס אותי, הקדוש לא מפרנס אותי. נתת לי פעם שקל, אחת עם הרבה, אני עובד, משלם מיסים, אמרתי, גם אני משלם מיסים. תלך תעשה צבא. אמרתי לו, תראה, אתה תתחיל איתי, אתה לא מכיר אותי, אני מבקש לך, אני באתי בנועם, בנעים, עימוד. דבר לך יפה, תראה, אם אתה עם ישראל, לא יכול שתדבר אליי ככה, אם אתה ערב רב, אז נדבר באותה שפה, לא אכפת לי, אין בעיה. פרזית, אמרת לך, תתחנך אותם שיוכלו לעבוד, שעשו צבא. אמרתי, אני גם עשיתי צבא. אתה עשית צבא, תחליט כמוך? אמרתי, כן, הייתי פעם בשטת, הייתי קצין קרבי, הייתי בבה"ד 1 קצין מדריך קצינים. אתה היית בשב"כ? אתה היית? אמרתי, כן, כן, גם אני הייתי גם בשב"כ, אמרתי לו. בשב"כ? אתה היית בשב"כ? איזה יחידה היית בשב"כ? לא, לא, אתה מבין ביחידות בשב"כ? הוא אומר, תגיד. אמרתי, הייתי ב-730. אומר לי, אין יחידה כזו. כי אז אתה לא היית בשב"כ. אמרתי, תראה, אם אתה עם ישראל, אני מוכר לך על כל מה שאמרת לי עכשיו. מוכר לך, אתה, התקשורת הרעילה אתכם, הפכתם לשונאי תורה, אתם השתבשתם, נהייתם כמו הכבשים פה, ככה, כמו הכבשים פה נהייתה. אם אתה ערב רב, אז הקדוש הוא יטפל לך, כי אין לי עסקים איתך, אין לי עסק איתך. אבל אם אתה עם ישראל, אני מוכר לך מחילה גמורה על מה שאמרת לי. לא הבאתי את התלמידים לשם, לא, מה יעשה להם, יאכל אותם וזה. אין להם את העצמה שאני יכול לדבר איתו. מקום כן, אחים מקרים, ביזיונות, חביבים. חביבים, אמרתי בראש שלה, ביזה אותי, הלכתי איזה שעתיים עם ראש מושפל, אמרתי, בטח איזה כפרת עוונות זו, מי יודע מה היה צריך לבוא, והקדוש הוא מחל לי על הדברים האלה, ואני רק מודה לו, רק מודה לו. אבל מה, כשהוא דיבר ככה על התורה, אז אני החזרתי לו קצת, כי... לא, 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 אפילו טרחתי להוציא לו. זהו. השם ישמור אתכם. להבדיל, היום הלכתי, ברוך השם, לציון של שמואל הנביא. שם אני מברך ברכת אילנות. בגבעון יש לי קצת בעיה, בגלל שזה... המטעים שם, אמנם הם פורחים יפה, אבל יש חשש שהעצים מורכבים. ויש מישהו יש שיטה שאומרת שעל עץ מורכב לא מברכים ברכת אילנות, ככה רב עובדיה, ככה רב יומי. אבל אז הלכנו, יש שם ישמעאלי אחד שיש לו שם חצר, אז הלכנו, אין בעיה, שם בזה אין מורכב, הלכנו שם. אחר כך מה מסתבר? שבתוך שמואל הנביא הם עשו, הרשות שמורות הטבע עשו בוסטן עם עצים מקוריים ויפה, אתה מגיע עד העץ ומברך. אמרת לי, לשנה הבאה, בלי נדר, אני אבוא לפה, אני... אם יבוא משיח, כן. כן, לא, חד שלום. כן, חד שלום, רוב עם ישראל הולך לשם וזה בסדר. שנים הלכתי לשם, אין בעיה. רק עכשיו, שראיתי בחווה דעת מה שרב עובדיה אמר, אז אמרתי, אני אחשוש לזה, אבל
אבל זה לא, זה לא הולך התחילה, ודאי זה לא הולך התחילה, מי שהולך לשם מברך יצא ודאי את יחובה. אבל נכנס לי שמעון הצדיק, רבי שמואל הנביא, ושם בדרך ככה אני הולך עם הילדים, יושבים עם איזה ארבעה חבר'ה, מה אני אגיד לכם? זה נתן לי, נתן לי קצת ככה חיזוק על מה שעברתי עם אותו אחד מרמת הגולן שם. בקיצור, יושבים, גיטרה, שרים, ואני בא מרחוק, אני אומר, והיה כמנה מנגן, ותצלח עליו רוח השם, אתם, יש לכם נבואה. שמואל הנביא שקוד למשה ואהרון, כן? הוא שוקל משהו משה אבון, ואתם מנגנים, יש לכם נגינה, נבואה תצלח לכם. אומר לי אחד, אור סופרו, יש לנו פה לחיים, כך תשתה. אני גדולה לגימה שמקרבת, לא עשיתי חשבון, שאלתי יין, מה יין, מאיפה, מעשר, לא להלבין בנף, פנף של אדם, אני רואה, נראו אנשים קשרים לגמרי, מיוחדים נכבדים, לקחתי, בירחתי, בורחתי, בורחתי, פרי הגבן, ושתיתי. מה זה היה טעם של ממש, גן עדן, איזה טעם היה ליין. כמעט כמו התה הזה, מה אני אגיד לכם? בקיצור, אז אני אומר, תגיד לי, מאיפה אתה יודע שקרים מיין אסתפה? מה זאת אומרת? אני מקשיב לכל השיחות שלך במוסף. אני שומע את השידורים שלך. הרב שמעון, אתה שומע נשמה, זה הזכות שלך, זה לא סתם. מקשיב לכל השיעורים שלך. וברוך השם, קמו ותחילו, רק הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הודו לשם חסדו, הודו לשם חסדו, הודו לשם חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. אחים יקרים, אמרנו בקבוצות בשיעורים הקודמים על כל הניסים שנעשו, שאסתר היא סוף הניסים, סוף הניסים הגלויים וכדומה. מצאים להסביר מה, ניסים, מה זה ניסים גלויים. אנחנו בפרשת השבוע, בהפטרת השבוע שקראנו, מה קראנו? הפטרה של שבת ראש חודש. אבל אחרי שאני גמרתי את ההפטרה, עד שסיים הקורא בתורה, קורא ההפטרה, עברתי להפטרה של השבוע, של תזריע, תזריע מצורים, זה ביחד וכדומה. ושם מדובר על מה זה נס גלוי, שר צבא נאמן, שר צבא ארם, נאמן, היה מצורע. הייתה שם, דוד, לא ראיתי אותך, הנה, הרב אבוד הביא לך חוברת כמו כמסת נפשך. הנה, הוא נמצא פה, בוא נשמה, בוא, בוא, בוא. הרב אבוד, בוא תשב לידי קצת, בוא. הרב אבוד, נשמה, בוא. בוא, נהנה מזיו שלך. הנה דוד, דוד, מלך ישראל, חי, חי וקיים, דוד מלך ישראל. זה, הנה, יש עוד אחת, הוא הביא לי, הנה, עכשיו הוא הביא לך. יש לך גם? כן, כן. והוא הביא גם זה יחיאל. יחיאל לא נמצא, יחיאל מקריית ארבע, אנחנו נשמור לו. יופי. בקיצור, צדיקים, נאמן, היה מצורה. רב חיים קניבסקי, שבאים אליו ואומרים לו, יש לנו פטריות בלשון וכאבים בפה, אז הוא אומר, בטח דיברת ללשון הרע, כך אומר להם. בקיצור, הייתה ילדה שבויה של בת ישראל שם בבית שלו, שפחה. אז אמרה לי אשתו, תראו, יש נביא בישראל שילך אליו והוא ירפא אותו. שלח, הביא מעדנות והביא מתנות והביא תשורה, מגדים, מגדניות למלך ישראל ושלח לו. ואמר לו, תרפא אותי מהצרעת שלי. מלך ישראל קורא את גדיו, אומר, מה, אני אלוקים שאני יכול לרפות אותו? הוא בא אליי בעלילה, הוא בא אליי בתחבולה, מי יודע מה רוצה לכבוש לנו את הארץ. קרא את גדיו. שמע את זה אלישע הנביא, אמר, מה פתאום שמלך ישראל יקרא את בגדיו? תביא אותו אליי, ויראה שיש נביא בישראל. שמע את זה נאמן, שר צבא ארם, בא אל אלישע הנביא. אלישע הנביא אפילו לא יצא לקראתו. שלח מישהו ואמר לו, לך תטבול בנהר, נהר הירדן, שבע פעמים, ותתרפא ותהיה כמו ילד קטן. היא כעס, כעס, שר צבא, מלך הרם, נאמן, מה, חסר לי נהרות בדמשק, אבנה, אמנה, פרפר, יותר טובים מירדן. בשביל מה? אני חשבתי שהנביא יצא החוצה, חשבתי שאני אפרוס כפיים, חשבתי שהנביא יעמוד ויבקש מהקדוש בתפילה, ריבונו של עולם, תרפא את נאמן, שר צבא, מלך הרע, מה? מה זה תלך לטבול בנהר? כעס, מה? ככה מבזה אותי? בקיצור, אחים יקרים, עם קדושים. הוא קם והלך. אמרו לו עבדים שלו, מה אתה עושה? דבר גדול אמר לך הנביא, אל תבלבל את המוח. אם אמר לך לך תטבול בנהר, לך תטבול בנהר, אל תעשה שטויות. הלך, טבל שבע בנהר,
קם, יצא מיד אחרי התבילה השביעית, כל בשרו חדש, כמו תינוק שנולד. היה כולו מצורע אפשר להתקרב אליו. כולו חדש כמו... הוא בא, נעמד ליד הבית של אלישע הנביא, אמר, אתה ידעתי שהשם אלוקי ישראל הוא אלוקים בכל... אין, זהו, זה המלך מלכם. אין עוד מלבדו, אליו אני הולך לזבוח. אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, זה פזולתו. זה היה נס גלוי. אמרנו שמאז אסתר המלכה, נוכי אסתר אסיר, אין ניסים גלויים, ולכן בגלל שאין ניסים גלויים, יש לנו קושי בלקלוט את ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל העולם. אבל הזכרנו צדיקים שכל מה שקורה עם הסיפור הזה, איזה שבועיים קרים היו? קר, קרים קר, אוקראינה קר, קורונה קר, קרלין, הזכרנו את כל זה. עכשיו מתחיל חם, נכניס את הלב, את היידישקייט, נכניס את החמימות, ממינו יש דת למו, צריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, בחמימות, באהבה, בשמחה, בעוצמות, כי זה מה שאנחנו. זה עם ישראל צדיקים. עם ישראל לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בקריאות. למה? כי חטפנו כבר. חטפנו אשר קרחה בדרך קר ויזנב לך נרשלים ואתה עייף ולא יגיע ויראה אלוקים. איפה הרב שיה? הנה הרב שיה הגיע. רק אמרתי. איפה המשיח היית צריך להגיד? איפה המשיח היית צריך להגיד? הרב שיה השם שמור אותך. ברוכים הבאים נשמה, ברוכים. תראו לכם שאם הוא מאחר לשיעור זה אונס, הוא יחה, אבל הוא לא מוותר, הוא היה, אדם אחר היה אומר לא מגיע, אני לא יודע מה הסיבה, אבל אם הוא בא, ברוך השם מסירות נפש. הרב שי הצדיק, לראות את פניך זה חוויה. הרב עבוד, השם מברך אתכם. בקיצור, אחים יקרים, עשו ניסים בעם ישראל, חסר ניסים בעם ישראל, תפתחו את אבות פרק ה'. עשרה ניסים נעשו בירושלים. עמדים צפופים, נשלחים ירוחים. עומדים צפופים אחד לשני, צריכים להשתחוות, 400 לכל אחד. למה? שאף אחד לא ישמע את הוידוי של כל אחד. מה הוא עשה? איך זה? לא מובן. לא הפילה אישה מירח בשר קודש. זבוב לא נראה בית המטבחיים. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה? עזרת ישראל באו מיליונים לעלייה לרגל. עזרת ישראל הייתה 135 אמה אורך ו-11 אמה רוחב. לפי שיטת החזון איש הכי מחמירה. אנחנו מדברים על מציאות ש-76 מטר אורך העזרה ו-6 מטר רוחב. 76 ו-6 מטר רוחב, מאות אלפים עמדו, הדלתות נסגרו בצורה ניסית, כת ראשונה, כת שנייה, כת שלישית, וכבר גמרו. אגריפס המלך לא הבין איך קורה דבר כזה. הוא לא הבין מה הולך פה. הוא אמר, אני רוצה לדעת כמה אנשים עלו לרגל. אז אמרו לו, בסדר, מה נעשה? תספרו לי את הכליות של הכבשים. כל כבש, תקחו רק כליה אחת. ומנו 1,200,000 כליות. כליה אחת לכל כבש, ועל כל כבש זה חבורה. ברוך השם, כל מוסף חבורה, בלי הנער, עוד מעט, ונהיה חבורה. אז תבינו, על כל כבש כמה אנשים היו. זה פשוט לא מובן. איך במקום כל כך קטן? וזה 800 שנה. 800 שנה, למעלה מ-800 שנה, 410 בית מקדש ראשון, 420 בית מקדש שני, 800 שנה, ואף אחד לא קם ואמר, חל שלום, המשנה הזו לא נכונה. אף אחד לא קם, אפילו הביתוסים, אפילו הצדוקים האלה, השם ירחם, לא קמו ואמרו, לא היה פה נס. כולם ראו את הנס הזה. הגמרא מספרת במסכת פסחים בדף ממדלד, שבתקופתו של הלל היה פסח אחד שזקן אחד עם אח שם וקראו לו פסח מאוחין, יפה מאוד. והיה בפסח הזה שאגריפס ביקש לספור, כיוון שספרו וקצת היה קושי בספירה או קצת לחץ בספירה, פסח מאובין. למה? זה יצר צפיפות מסוימת. אז שני פסחים במערך 800 שנה. 800 שנה! אישה לתאר, אישה לא מסיעה מפלאה, עומד עמוד האשן עד לב השמיים, שום רוח לא מצחת אותו, שום גשמים לא מצחים את השם הערכה. איזה ניסים נעשו, אנחנו ראינו ניסים גלויים, אבל לאחרונה, בצערנו, לפני המשיח, לפני הדור, בסוף הגלות, אנחנו לכאורה לא רואים ניסים גלויים, אבל הקדוש ברוך הוא מעביר לנו מסרים. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא מעביר לנו מסרים, וכל מה שקורה פה בעולם זה מסר. אוקראינה זה דגם קטן למה שהולך להיות בכל העולם כולו. כל מה שקרה באוקראינה
הולך להיות בכל העולם כולו. מלחמות בכל העולם, פליטים בכל העולם, הרוגים בכל העולם, רעב בכל העולם, אין כספונת בכל העולם. המציאות הזו, אנחנו נראה אותה לעיני כל, וכל זה כדי שיתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, ועם ישראל יחזור אליו בתשובה. אנחנו צריכים לחזור בתשובה, אנחנו צריכים לחשוף למשיח, צריכים להתחנן לגאולה. אנשים מבקשים משיח כדי שהאוברדרפט שלהם יחוסה, כדי שאולי יזכו לזיווג טוב, כדי שאולי לרפואה שלמה. אני לא נגד, אבל זה שולי. קודם כל תבקש משיח כדי שצער השכינה יתבטל. זה דבר ראשון. שכבוד מלך מלכי המלכים יתגלה לעיני כל. אלוהינו ואלוהינו, מלוך על כל העולם כולו ברוך ולך, וינשא על כל הארץ מקרח, ורפואה בארגן וזרח, בעדה וגרון וזרח, על כל יושבי תבל ארצך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ובין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמע בפו, השם אלוקי ישמלך, ומלכותו בכל משלה. בשביל זה צריכים משיח. אחר כך גם האוברדרפט יסתדר, כי לא יהיו יותר בנקים. מה צריך אוברדרפט? הכל יתמוטט, כל האובר ייעלם, הכל יתאדה. ומה, זיווג? הקדוש ברוך הוא יזווג זיווגים, מה זה? ויהיו לנו מאומות העולם, כל אלה שהלכו עם הקדוש ברוך הוא יזכו להישאר. יהיה לנו לכל אחד מאיתנו 2,800 עבדים. על כל כנף 700. 10 מכל לשון, 70 לשון כפול 10, 700. מכל כנף 700 כפול 8. תגיד מי יאכיל אותם? יש בעיה. אני עמדתי שם בשמואל הנביא. הסתכלתי על כל הנוף המרחבי שיש מסביב, אמרתי לכולם אחרי ברכת הלנות, יבוא משיח, כל זה שלי. הנה, תדעו, הנה אתם שמעתם, כל השטח הזה שלי. אמר לי אחד, מה הייתי? אבל תן לך קצת, אל תדאג, אני אתן לך. יהיה לכולם. אבל זה שלי, נגמר, ככה צריך להרגיש את החיות, להרגיש שמשיח אוטוטו מגיע. איך אפשר, אחים יקרים, איך אפשר? אתה יודע, אנשים עושים עסקה, מה הוא רושם? בעסקה הוא רושם את כל התנאים. אם יהיה אינפלציה, אז כך וכך. ואם יהיה חלילה ירידת אדמה, אז כך וכך. הוא לא כותב מי יבוא משיח. הוא לא כותב מי יבוא משיח. זאת אומרת, אנשים לא מצפים למשיח. לכאורה לא מצפים, יש לו עסקים, הוא נמצא בגשמיות שלו. מה הוא מצפה למשיח? אני קם בבוקר, אני פותח את העיניים, עוד לא הגיע משיח, אני לא יודע איך אני גומר את היום. לא יודע. מזל שיש לי שיעור במוסף ביום ראשון, אז זה חיה אותי. אני הולך לפגוש את החבר'ה הצדיקים, הולך לפגוש את עם ישראל, אז נותן לי חיות. אבל ככה, איך אפשר לגמור יום אם משיח לא הגיע בדור שלנו, בדור הכל כך שפל שתנאים לא רצו להגיע אליו. עם כל זה, נתן לנו לשמות שבדור הזה אנחנו צריכים להתמודד עם מה שקורה. בדור הזה, ישראל, בדור הזה עם מה שקורה. כי אחרת, הרב נקש, אחרת איך אפשר לעמוד במה שקורה? איך אפשר? אנחנו לא צריכים להבין, בלי תפילה מהקדוש ברוך הוא, לא נוכל לעמוד בזה. אמונתו יחיה, יפה. וצריך, יפה יאיר, וצריך אמונה. למה? כי אנחנו ריפנו באמונה. אנחנו בדור שלנו חלשים באמונה. הקדוש ברוך הוא פוס חבל. וינער את החבל הזה, כל מי שלא יחזיק בחבל הזה, חבל האמונה, לא יוכל לעמוד בזה. ואנחנו צריכים להבין מה זה אמונה. ופתאום, אבל ופתאום יבוא אדון אל החלו. אנחנו שרים לשנה הבאה בירושלים, נכון? שנה. למה לשנה הבאה? היום בירושלים. למה לשנה הבאה? למה לחוקת את שנה הבאה? בניסן נגלנו, בסדר, נגלנו, אנחנו נחלים לשנה הבאה. אבל אם אנחנו הולכים בדרך השם, ואם אנחנו עושים את עון השם, היום, היום מכל השעה, בן לוואי הלך לחפש אותו. אמר לו, מתי מגיע מור? אמר לו, היום. בא לי הנביא, אמר לו, שיקר לי. אמר, למה? אמר היום ולא בא. אמר לו ככה, אני אגיד לך מה אמר לך, היום אם בקולו תשמע, אם תשמעו אני בא היום. זה תלוי בנו צדיקים, זה תלוי בנו בעם ישראל, בתשובה. אחים יקרים, עם קדושים, סתכלו עליי בכל העולם, יהודים יקרים. מי שלא עושה תשובה, סליחה למילה, אני לוקח אחריות, הוא טמבל, הוא טמבל. תראו מה קורה בעולם, אתם רוצים להפסיד נצח? למה להפסיד נצח? נצח נצחים הולכים להפסיד עוד מעט. ומי שלא יהיה לו מצוות, לא יהיה לו חסדים, נכון, הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, זה נכון, אבל הקדוש ברוך הוא גם לא ותרן. אז אם אתה זכור, תזכה לגאולה, אז הקדוש ברוך הוא יצטרך לזכך אותך זיכוך כזה, שלא יהיה פשוט, יצטרך המון כוח של אמונה. אנחנו היינו עבדים במצרים. איך יכול להיות שעבדים יצאו בשנייה אחת מעבדות לחירות עולם? לוקחים את הכבש שלהם, שמים אותו, קושרים אותו במיטה, זה האלוהים שלהם היה, האלילים שלהם. ואומרים, אנחנו הולכים לשחוט אותו, אנחנו עבדים, איך אפשר להגיד דבר כזה ולהישאר חי?
ולעשות מנגל בכל מצרים, והם עריכים את המנגל שלהם. לא, לא בישול, לא בישול, מנגל, צלי, שיעריכו כל מצרים, את האלילים שלהם נשרפים. ואלוהי עשה שבטים. זה לא ימין, גם עם אמן, אמן רוצה לדעות מרדכי, הוא נתלה, הוא היה משנה למלך, מרדכי הופך להיות משנה למלך. הכל מתהפך, בורא עולם בשנייה אחת יכול להפוך הכל. אנחנו הולכים עוד מעט להיגאל. איך אמר לי, פרזיט, אוכל חינם, אני פרנס, הכל יתהפך עוד מעט. אנחנו, יראו אותנו עם ציצית, יראו אותנו עם תורה, יראו אותנו יראת שמיים, יבואו, יתפסו לנו בגלימה, אתה מסכים לי שאני עבד שלך? תפדל. ועוד אחד, ועוד אחד, 700, אין מקום יותר, לכו לגלימה השנייה. לכו לצד השני של הציצית. ככה, כן, ויבואו לציצית השנייה עוד 700, ואין, אז מאחורה יש לי ציציות. ככה, זה הדרך. ואיך נפרנס 2,800 גויים שיעבדו אותנו? הקדוש ברוך הוא יש לו בעיה לפרנס, מבצע קרנים עד קרני רעמים, אבל שנזכה לזה, אנחנו צריכים לזכות לזה, אחים יקרים. מיליונים הגיעו לבית המקדש, איזה, יש ספר שנקרא אדון הנפלאות של הרב רפאל זר. אני מציע לכל אחד לנסות לאמץ את הספר הזה. אז זה אדם יהודה, אדם יהודי צנוע, ענב, מתמיד, ירא שמיים. הוא כתב על כל נפלאות הבורא בכל התחומים, באבולוציה, בניסים שנעשו, על השואה, איזה דברים. אתה קורא, אתה רואה איך הקדוש יכול איתך בכל רגע, בכל מצב. והוא קרא לזה נפלאות. בן תורה, אדם יקר מאוד. הרב רפאל זר, אפילו לא ציין את השם שלו בספר. רש, זר. אני קשרתי, אמרתי לו, זר זה זהב רב. כן? השם ישמור אתכם. השם ישמור אתכם. מכל מקום, אחים יקרים, אנחנו נמצאים בתקופה גדולה. אז כל מי שרוצה רק לדעת כמה התורה היא קודש קודשים באמת, שילכו לדילוגים. כל מה שקורה נמצא בתורה בדילוגים. ויחולו השמיים וארץ וכל צבאם ויחל. תעשי דילוגים מי ויחולו, שבע פעמים תקבלו מילה ישראל. למה? כי שבת שייך לישראל. קבלו, ויחולו השמיים וארץ ישראל. כן, יא, זהו, אין מה לעשות, זה המציאות. לא נתלו בתשין זין עשרת בני אמן עוד פעם אלה הנאצים. נתלו, למה? כי במגילה יש שלוש אותיות כתובות בקטן. אחת תף, וזאתה כתוב בגדול וו, והזין של וזאתה בקטן. למה וו? זה האלף השישי. באלף השישי. וכתוב גם אצל פרמשתה, הכתוב השין בקטן, וגם אצל פרשנדת, איזה שמות מודרניים, פרשנדתה, מרשתתה, איזה שמות, תתה, הכל תתה, שם, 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 שנים שם, הרב נוריו שעלה על הדוגמה הזה, וגילה שבתף שין זין, 10 מהשונאים הצורים של הנאצים, נתלו במשפטי נירנברג בגרמניה. עכשיו היה 11, היה 11, אבל אחד מהם היה, היו לו גינונים, הוא היה סגנו של היטלר, והיה, לא רוצה את השם שלו להגיד, טוב, הרמן קינגר, קיצור, היה סגנו של היטלר, היו לו גינונים של אישה, סמלק בידיים, היה לובש בסמים מלא בריח, לובש פרבות של נשים, והיה הולך כמו אישה. והוא, לפני שתלו אותם, התאבד. למה הוא שייך בגלגול? לא לזרש, לבת של אמן שקפצה מהגג והתאבדה, שזרקה עליו את כל הרוטב, אחרי זרקה עליו רוטב כזה מיוחד, כן? עם השם רחל. אז הוא התאבד. אגב, הם גזרו עליהם תלייה, הם צעקו, למה תלייה? תראו בנו, תלייה. למה? כי כתוב, ועת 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 ועת, העת הזה אומר שצריך לחזור עוד פעם. וזה חזר בתף שין זין, העשרה האלה נתלו, האחרון שבהם, כולם בחו בשום מחילה וזה, היה האחרון שהכעיס ודיבר דברי בלע וכדומה, והיו עיתונאים אמריקאים שם שצילמו והקליטו ותיעדו, כתבו מה הם הולכים לראות. הוא עולה לגרדום לפני שנפתח הפתח, והוא יורד ככה וניזר, צעק פורים תפשין זין, כך הוא צועק. מה היה גרמניה ולצעוק פורים תפשין זין? אני אגיד לך שהיו קשורים לבני אמן שנלדו פעם נוספת. להבדיל אלף, השם ירחל, להבדיל אלף הבדלות, השם יזכה עוד, אנחנו פשוט צריכים להבין. אליה, רגע, אני רואה פה יהודי צדיק יקר, השם ישמור אותו, אני הזכרתי אותו, בעזרת השם, כן, כן, בעזרת השם.
ברוך השם, כן? יופי. בקיצור, אחים יקרים, זוהי המציאות. אנחנו נמצאים לקראת אור גדול, תקופה גדולה מאוד, אסור לפספס, אסור לפספס. תתחננו לכל מי שאתם מכירים שיחזור לקדוש ברוך הוא. חזרה לקדוש ברוך הוא זה דבר פשוט. כל מה שמרחיק אותך מהקדוש ברוך הוא, זה לא טוב, זה מאוס, זה רע, זה מגונה. כל מה שכאבר אותך, זה מצוין, זה אהוב וזה טוב. ואדם קרוב לעצמו, תדע, אתה, כל אחד יודע מה. אדם צריך לפעמים לשמור על העיניים, לשמור על המחשבה, לשמור על הלשון. אדם צריך לפעמים פחות לכעוס, צריך להיות פחות קמצן, צריך יותר לקום לתפילה. זה, אדם, כל אחד צריך לדעת מה הוא צריך לעשות. אבל הכי חשוב הוא להגיד, אבא, אני אוהב אותך, אבא, אני אוהב אותך, אבא, אני... ואני לא מפחד בכלום. אני לא מפחד מכלום. העולם הולך להתמוטט, תבינו, העולם הולך להתמוטט. הכל ייגמר עוד מעט. לא יישאר שום דבר, רק להישען על אבינו שבשמיים, בלבד, רק בלבד, אבינו שבשמיים. זה דבר לא נורמלי, איך אפשר? יש לנו ביטוח לאומי, יש לנו מג"ב, יש לנו חיילים, יש לנו צבא, יש לנו אדיר, יש לנו... איך אפשר על כל זה כבר לא לסמוך? כן, הקדוש עכשיו במציאות של כל זה אי אפשר לסמוך, אי אפשר לסמוך, אי אפשר לסמוך. אז הנביא, יפה, הגאון מבין, נכון? והנביאים אומרים ששני שליש מהעולם יחרב. אוטוטו, הולך להיחרב. השני שליש מהעולם, וישאר אחד שלא יחרב, הוא קצת ייפגע, ארץ ישראל תהיה הדבר הכי מוגן בעולם. ולכן אני אומר לכם עכשיו, יהודים יקרים, תעזבו הכל, תבואו לארץ. תשנו בועלים, תעזבו הכל, תבואו לארץ. תעזבו את הבתים, תעזבו את החנויות, הכל ילך. חבל, תקראו מה קורה באוקראינה. צעקו להם, תעזבו, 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 לא עזבו. שהתחילה המלחמה, מדגם, נכון. עכשיו הם מוכנים לעזוב הכל כדי לבוא. מה? איך זה? זה לא מובן. רק שנבין, גם במצרים היו כאלה שנשארו, אתם יודעים. היו כאלה שנשארו דרבי, הפועל רמסס, מכבי פירמידות. היה דבר כזה. כן, ואנחנו יוצאים ושומעים רעש. לאן, חר, לאן? הקדוש ברוך הוא אמר למדבר. למדבר? יש פה דרבי. כן, למדבר. אבל במדבר, הנחשים, הקרבים, הקדוש ברוך הוא ידאג. אין אוכל, אין מים, הקדוש ברוך הוא ידאג. אתם יודעים מה? אנחנו באים. רק מה? עד מחצית. עד המחצית. הנה, מי שישים גול, אנחנו באים. ישים גול, אנחנו באים. אם רמסס, אז אנחנו רמסס, גול, וזה באים. ואם פירמידות, ונשארו שם. וגם בגאולה הזו, יהיו אנשים שיעלמו, יישארו. יישארו עם האייפון, עם הסמארטון. יש שיר כזה, אמרו לי הילדים, מי שיש לו סמארטון, מה? הוא הנה מסכן? אמרתי, למה? מי שיש לו סמארטון הוא סמארטות, למה מסכן? סמארטון הוא סמארטות. מי שיש לו אייפון הוא מסכן. אה, זה מסכן, אז זה... אי אפשר שאתה תחזיק דבר כזה ולא תישאב לתוך כל מה שיש בפנים. השם יעצור להם ויציל אותם. אחים יקרים, עם קדושים, בנים של המקום. אז תדעו לכם, אחים יקרים, החפץ חיים דיבר על מלחמת עולם שנייה. הוא נפטר 6 שנים לפני שפרצה מלחמה. רבי אלחנן וסרמן נכנס אליו, כשנכנס אליו רבי אלחנן וסרמן, הוא יצא, ראו אותו, כל הפנים שלו בוערות, שאלו אותו מה קרה. הוא אמר, אם אני הייתי מספר לכם עכשיו מה אמר לי החפץ חיים שהולך לקרות, העולם היה מזדעזע, אני לא יכול, אסור לי, הוא לא אמר לי. שמע את זה הרב קנמן, שמע את זה, עשה מעשה, אמר, זה לא משחק. אם ראיתי רבי אלחנן נראה ככה, אני עוזב, הלך, בא לארץ, לאחד הגבעות בבני ברק, הקים את ישיבת פונוביץ' ורק אמר, רבי אלחנן אמר לו משפט אחד, אמר לו, החפץ חיים אמר כי בציון תהיה פליטה והיה קודש, כך אמר לו והוא כתב על הבניין, על בניין הישיבה כי בציון תהיה פליטה והיה קודש, להזכיר את מה שהיה והוא ניצל, הוא הגיע לארץ וניצל חנן וסר היה קודש קודשים, הוא היה בלונדון אמרו לו, למה אתה חוזר לאירופה? אש, גופרית אמר, אני לא עוזב את הספינה, לא עוזב את הספינה באמצע השערה, אני חייב לחזור לתלמידים. והוא נספה. ואמר לו, חפץ חיים, אמרו לו תלמידים, רבי, אנחנו מפחדים, פצצות, מה עושים? אמר לי חפץ חיים, לכל כדור יש כתובת. אני חשבתי שזה הצבא אמרו את זה. חשבתי שבצבא אמרו את המשפט הזה, לכל כדור כתובת. לא, חפץ חיים אמר את זה. זאת אומרת, אחים יקרים, אדם צריך לעבור את חבלי משיח, הוא, מה שהוא צריך לעבור בתסריט שהקדוש הוא נתן לו, הוא יעבור, לא תהיה לו ברע. אבל אפשר לנקות את זה, אפשר לזכות, לעשות כך את זה. קצת, ברגע שחוזרים בתשובה, אז מחכים דברים. אני אומר לכם צדיקים, אני הייתי אצל אדם פעם שחזרתי בתשובה, עוד לפני שחזרתי בתשובה. הוא אמר לי, אתה בגיל 30, הלכת. לפי מה שאני רואה במפה האסטרולוגית שלך,
אתה אני אומר אני גם לא יודע איך לפני כן לא הלכת. אני רואה מה קורה איתך, אתה היית בסכנת נפשות כמה פעמים היית. איך לא הלכת עד עכשיו? אמרתי לו, לא, אז לא היה לי את המושג שיש השגחה והקדוש ברוך הוא שומר. אמר לי, אתה בגיל 30, אני לא בגלל זה חזרתי בתשובה. חזרתי כי רציתי לראות את המשיח. אבל פשוט חד משמעית, ברגע שאדם חוזר בתשובה, משתנה לו כל התסריט. כל התסריט. ואז סיפרתי לכם שבגיל 30 כמעט נחש הקיש אותי עם מסכת תגובות, אתם זוכרים? נחש הקיש את המסכת, את המסכת במקומי. נחש! הראיתי לכם גם את הזה. זה היה בגיל 30. התשובה שעשיתי, שינתה לי את התסריט, שינתה לי את המזל, נגמר הסיפור. עד 120, אני משתדל, לכולנו. אבל מתשובה משנה את המזל של האדם. תשובה משנה, תבינו. אדם עכשיו, חס ושלום, נגזר עליו, והזוהר הקדוש מספר על כך. רבי אלעזר יושב עם קבוצת אנשים ולומד, פתאום עובר נחש, ואומר נחש, תעצור, תעצור, תעצור. נחש, תעצור, אמרתי לך, אני גוזר לך, תעצור. והנחש עוצר, אמר לו, עכשיו מה שאתה רוצה לעשות ליהודי הזה, אל תנסה לו, תלך לעשות את זה לגוי, נמצא במערה עכשיו. תלמידים יושבים, אומרים לו, רבי, איך ראית את כל זה? אומר, מה, לא ראיתם את הקסקסים של הנחש, איך שהם עומדים כמו מפרס של אונייה? אמרו לו, למה? אומר, מלאך שנברא מהתשובה של היהודי הזה שרצה להקיש אותו, בולם אותו, והוא לא מוותר, כי הוא המשחית, הוא רוצה, קיבל תפקיד, אז הוא הולך לעשות אותו. עכשיו שלחתי אותו לגוי, אז הוא נרגע. רבי, אנחנו יום אחד נספר את הסיפור הזה מוסי, אנשים לא יאמינו, בוא נלך לראות. אבל בבקשה, בוא נלך לראות. הלכו, ראו את היהודי עומד שם ליד המצוג, בואי עולה, אבא בשמיים, אוהב אותך, תמחה לי, בשר ודם אני, תמיד ידעתי שאתה קיים, רוצה רק אותך, רוצה תשובה, רוצה גאולה, רוצה בית משגר, רוצה משיח, רוצה אהבת ישראל, רוצה תיקון המידות, רוצה, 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 תודה, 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 כך הוא צועק. אמרתם, רואים, חזר בתשובה. אמרו לו, אז בואו נראה עכשיו את הגוי, אמרו, בבקשה, הולכים למערה, רואים את הנחש עטוף ככה לגוי, ולא מפסיק להקיש אותו. לא מפסיק להקיש אותו. יפה, הוא הוציא עליו את הכל. אמר לנחש, די, מספיק, גברת אותו, תלך, יאללה. הלך הנחש. אמר להם, זה הגוי הזה, עכשיו, לפני כמה זמן, שדד יהודי. בואו נסתכל בכיס שלו, נראה את המעות. הוציא כיס של מעות בצבע ירוק כזה גדול. הלכו, ישבו ללמוד. פתאום רואים מרחוק, אדם מתקרב, כולו פצוע, חבול וזה. אמר להם, הנה, זה היהודי הגיע. הוא פחד, חשב שעוד פעם יקומו עליו. הרי היהודים לומדים תורה, התקרב לאט לאט, שכם מים לשתות, זה נתנו לו, אמרו לו, מה? אמר, אין לכם מושג, אני הלך, הסתובבתי כמה ראשים, אני רוצה לחתן את הבנות שלי, והתנפל עליי איזה גול הרייל, מה זה, הפליא בי מכות, תראו אותם, מירה גם לקח לי את הכסף. אמרו לו, איזה כיס של כסף, איזה צבע היה? אמרו לו, אמר להם, ירוק. הרימו לו את הכיס, אמרו, זה, זה שלי, כך. שבנו עבדה. והלך. הנה, תראו, אדם עושה תשובה, נגמר הסיפור. הכל משתנה, הכל מתחלף. אחים, עם קדושים, בנים של מקום, לא נשאר עוד הרבה זמן. רב חיים קניבסקי שקול עכשיו כנגד החפץ חיים שהיה אז. 6 שנים לפני המלחמה, אמר מלחמה, מלחמה, מלחמה. המלחמה השנייה תהיה נוראה מהראשונה, והשלישית עוד יותר. עכשיו אומר רב חיים קניבסקי, לפני שהוא נפטר, שנה שלמה לפני, משיח, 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 משיח. מה זה? בעולם הליטאי להגיד משיח? זה לא מובן. הם הורידו את ה... ויצמח פה קנה ויקרב משיחי בקדיש בגלל כל הבעלות של כל מיני משיחי השקר שהיו. ורב חיים קניבסקי גדול שר התורה של עם הליטאי, של עם ישראל, אומר, המשיח מגיע עוד מעט, זה לא סתם. זה כמו שחפץ חיים אמר, תהיה מלחמה, תהיה מלחמה 6 שנים לפני שהוא נפטר. ככה רב חיים קניבסקי אומר, משיח, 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 ואי אפשר להתעלם מזה. תבינו, צדיקים, אי אפשר להתעלם מזה. אי אפשר להתעלם מזה. אז בעזרת השם, אחים יקרים, אנחנו סיימנו, כי באמת השעה מאוחרת, אנחנו נקרא כמה משפטים בחבלי המשיח, בזה של חבלי המשיח, כאשר יחפצו ישראל להיות ככל הגויים, אם לא חשים עליהם בחמה שבוכה, ויביא את הגאולה. זה שאנחנו נקבל חמה שבוכה, תראו מה רש"י כותב. רש"י כותב, ייתן ויבוא, מי ייתן? ככה רש"י כותב, מי ייתן ויבוא לנו זה הכעס. חמה שבוכה, למה? בחמה שבוכה אם לא חלכם, שיגלנו בעל כוחו ואם לא חלנו. זאת אומרת, מציאות שעם ישראל, הנה, שמעתי שבפסח, כך אמרו לי, חצי מהמדינה מתרוקנת. נוסעים לאן? או לחוץ לארץ, או לשער המשך, למצרים. אבל כתוב בתורה שלא נראה את מצרים יותר. השם יעזור לנו. מה הם הולכים לשם? פיתות? מה הולכים? מה זה הדברים הזה? מי נוסע לפסח למצרים? אבל השם יחם עלינו שלא יהיה קטרוג על עם ישראל.
שיבינו, שישכילו, אנחנו פה לאהוב את כל עם ישראל. גם את זה שצעק עליי ככה, כמו שצעק עליי, אם הוא עם ישראל, מחול, אהבה גדולה, שהשם יחזור תשובה. אם הוא ערב רב, יחלה אותו כמו כולם, כמו כל הערב רב. שנזכה בעזרת השם, לאור השם, לראות משיח תתקנו, בית מגרשם, מתוך אהבה ושמחה, מתוך אורה, חי אני נאום השם אלוקים, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שבוכה אמלוך עליכם, והוצאתי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצתם שם, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שבוכה. זה הסגנון של מצרים, יציאת מצרים. אז מי שחושב להישאר בגלות, מי שחושב לראות כמו גוי, שיהיה לו איזה קניון שמה, ויהיה לו איזה יחטה, שכח. הקדוש ברוך הוא, אם אתה עם ישראל, אם לא חליך בחמה שפוכה. ואם אתה ערב רב, אז תישאר שם, נגמר הסיפור. אנחנו הולכים לתסריט אחר לגמרי. אנחנו רוצים שכל עם ישראל, שערה לא תיפול ממו. ועם ישראל, תדעו לכם, ישמעאל זה הגלות הכי קשה והכי נורא שאתה ותהיה. והכי קשה זה הישמעאל שפה נמצא. אלה השם ירחם ויציל. השם, בעזרת השם, יציל אותנו מהם, ואין לנו לסמוך אל מישהו בשמיים, ורק הוא יחיד ומיוחד. מה שנשאר לנו זה להתפלל, לחשוף, לקמוע. היו חסידים שכשהיו מתפללים, היו מגיעים את צמח תביד עבדך, את הצמיח, היו עוצרים את התפילה, פותחים את העיניים, מסתכלים ממינה ושמאלה, ממשיכים את התפילה. שאלו אותם למה. אם הוא הגיע, אז בכלל לבטלה. אז כל כך היו חשים את זה. הנה, ממינה ושמאלה, הוא לא הגיע המשיח, אז ממשיכים לברך את הברכה. ככה צריכים לחיות את המשיח. בעזרת השם שנזכה, כולנו נראה אותו, כולנו נראה אותו. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. ברוכים תהיו צדיקים, השם ישמור אותנו. אורך ימים ושנות חיים. אני מבקש סליחה שאני דוחק קצת את הסיפור של הקור, של לא הקור, של הארכיון האיראני, אבל מה זה לעומת הדברים האלה? מה, מי צריך ארכיון איראני שמשיח מגיע? זה יהיה ארכיון, זה יהיה ארכיון. עזרת השם. רבי חניה, הנה הצדיק הזה, אם אין לי לשתות, אני אשפוך לפה שיהיה זה. רבי חניה ויפה אומר, כן. רגע, חבר'ה, עוד בקשה, רגע. עוד בקשה ונסיים. חבר'ה, כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, דיברנו לפני 20 שנה, בהתלהבות, עם שירים ועם דמעות, זה אי אפשר יותר. זה מופיע ב-03-61-07-0-6-8, שלוחה 60, בכל הלשון של מוסיוף. אם הציבור רוצה לזכות ולשלוח לנו קמחא דפסחא לאברכים ולמשפחות של האברכים, אנחנו נשמח לקבל לך, הרב שמעון, תעבירו, לא הוראת קבע, לא כלום. מי שליבו חפץ ככה ונפשו רחבה, ישלח מה שהוא יכול, לא יותר מה שהוא יכול. נשמח לקבל מהרב שמעון. ואחים יקרים, עם קדושים, תשמעו את הדברים האלה לפני 20 שנה. הכל, הכל, מה שנאמר עכשיו, הכל נאמר שם לפני 20 שנה. אי אפשר להסביר למה אמרתי את זה, ככה זרקנו את זה, כי הקדוש ברוך הוא כנראה נתן לנו את זה, לומר את זה. אז השם יברך אתכם ונזכה לגאולה השלמה, אורכם שנות חיים, בריאות ותנה. היום עם קולות תשמעו, בפסח הזה, מי רוצה להירשם לחבורה, לקורבן פסח? יאללה, גם אני, יאללה, גם אני מוכן להירשם איתכם. רבי חניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך, הוא בא לתורה ומצוות שנאמר, אדוני יחפש למען שישלו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש, שמי רבה. על מה אני רק ירותי ועל מיך מלכותי ועצמך פוקדי ויקרב משיחי. וחייכון וביוכון ובחדכון בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ימו אמן. יהיה שמי רבה מברך.